שלום לכולם, זה ולדי ונטו. והיום אנחנו מדרגים מכוניות, אבל מכוניות שברחוב שלנו. מנקלימור 8. ואנחנו עכשיו מתחילים, שמנו לייק, ותגידו בתגובות אם אתם מסכימים, אז בואו נתחיל. הנה, אתם יודעים שזה מכונית של אבא שלו? נכון, התחלנו דווקא בזה. מתחילים רכב ראשון. כמה אתה עושה לזה? אני אומר לך, אתם לא יודעים, אבל אתם לא יודעים. אתם לא יודעים שהרכב הזה מיוחד. אתם לא יודעים מה זה. וזה של זה, אני יודע. אני נותן לזה 8 ב10. כמה אתה נותן לו? אני נותן 4, כי זה מפריע, נכון? והוא קטן וזה. בסדר, בוא לרכב השני. יאללה, בוא נלך. הרכב השני שלנו, יאללה, נטו שלנו. תגיד, כמה אתה עושה לזה? דקה, בוא נבדוק את הבפנים. וואו. יפה. ופה לא רואים כלום. אני רואה קצת. אוקיי. מאחור זה כמו. אני אומר לך, זה... בוא לקדימה. מכונית יפה. כן. אני נותן לזה 6.5. תסתכל, מה זה גם חולך, גם לא רואים את החלון. ואני נותן 7, זה יפה, אבל בטח של מלוכלך וסלון זה טוב. אז אני נותן לזה 7. והולכים למכונית הזאתי. עדיף שלה להגיד לזה 10 מתוך 10. אני אגיד 1, כי זה ירוק, זה יפה קצת. והסתכלו את הסלון הזה. אז אני... רק הסלון אהבתי. אחד אליי. 10 מתוך 1. לחם... כן. וואו, הסתכלו. וואו, בקדימה, זה פתוח, זה פתוח. זה פתוח. הסתכלו, זה... מכונית פתוח. אנחנו לא יודעים מה זה. אני נותן לזה 9 מתוך 10. מה הבעיה, אני אגיד לכם, אין לו שמירה כזה, אין לו שמירה. נכון. הכל יפה, אבל אין לו שמירה. נכון. אני נותן לו 8 מ-10. סתכלו. הנה זה מערך שלנו אנוס. עוברים למכונית הבאה. זה מלוכלך, אני נותן לזה 6. אבל אתה לא ראית. כן, גם ראיתי את הסלון, זה מלוכלך. כמה אתה נותן דובר נתון? בוא לקדימה. וואי, נותן לזה. אני איתך 6. 6 מתוך 10. התחילה מכונית הכי שבורה בעולם. אוקיי. הנה לגלזם. אני נותן לזה 0 מתוך 0. אני אגיד לך. מה שאני אהבתי זה 10 מתוך -1. נכון. תסתכל, מה זה? היא שבורה. שבורה עשתה תאונה חזקה. נכון. תסתכל מה, אין לו מראה בכלל כמעט. כן. וגם קצת לא יפה. בוא תסתכל, יש להם כיפה בלו ועל ה... מה הם עשו עם הכיפה הזאתי? כן, הכיפה. -1, יאללה, בוא הבא. מכונית הבאה היא מאוד יפה, אני נותן לה 9 מ-10, בינתיים לא עשיתי שום 10. הסלון וואו יפה, אז זה יפה גם, אני נותן מזה 9. מה אתה נורמלי, זה 9? כן, לי זה 9. זה כמו שלי אמר, זה כמו של אבא שלי אמר, זה קטן. הייתי נותן לזה 8 מתוך 10. דבר של הצבע לא יפה שמה. אני פה גם צבע זה זה. קטנה. נכון. אז יאללה. עוברים למכונית הבאה? נכון, למכונית הבאה. לא, יש פה את זה. אוקיי, הג'יפ הזה. ג'יפ הזה. אני כבר אומר לו 10 מתוך 10 אולי. אבל הוא מלוכלך. יש לו קקי, יש לו זה וזה. נותן לו 9 מתוך חצי 9. 9 מתוך חצי 9. 9 מתוך... אני נותן לו 9 מתוך 10. נכון, גם אני. מכונית הבאה, היא לא מלוכלכת. וואו, היא יפה. אתה לא רואה? כן, היא קצת מלוכלכת. אוקיי, סלון, וואו. לא, אני נותן לזה 6. אני נותן 7. כן.
אוקיי. 2 מתוך 10. מה זה? כמה קקי. וואי, אני לא יודע מה זה. זה מכונית של אמא שלי. זה 0 שלו. זה מכונית. זה מכונית שלך ושל דוד שלו. נו, יפה מאוד, דווקא. איזה יפה, בוא סתכל. מאוד יפה. אני נותן לה 6 מתוך. נותן לה 0. נו, מה זה? למה? למה כזה שבורה? אני לא מבין. רק למה אנחנו כאן נחנוכים. הם עושים. אכלו וברחו. אני נותן לזה בגלל שהיא גדולה 7 וככה 8 מ-9. שעוד מכונית אני שם לה 2 מתוך 10. ואתה כמה? 3 מתוך 10. כמה אתה שם לזה דובר נתון? 8 מתוך 10. כמו אני. אני ראיתי את המכונית הזאת מזמן. הם מאוד טובים. אם תקנו את זה, זה מאוד טוב. תגיד מה עושים מאחורה. אבל הם שוברים. אז, וגם הם תקנו מלוכלך מאוד. וגם יש פה קקי. אני שם לזה 5 מתוך 10. 4. מכונית הבאה זה... יש פה את זה, אנחנו ננצח, וזה אני אוהב. אני אשים לזה באמת, עשינו את זה כבר. כמה אותי אתה 3 ואני 2, וזה אני שם באמת 10. זה? כן, אתה צוחק אליי? כן. נו יאללה, אתה... סליחה. בגלל שיש ישראל 7 מתוך 10. מה זה אני המכונית? לא מבין אותך. מה זה המכונית הזאת? היא... היא גדולה, אני אוהב. אז כמה אתה שם לה? 8.5. ואני שם לה... כמה? 6 וחצי. מה זה 6 וחצי? מה זה? זה מיני, אבל... מה זה? אני נותן לו 5. מיצובישי, כמו לסבא שלי. מה יש לראות פה? על ההגה מאוד יפה. מה אתה תגיד? זה 10. אני שם 8. סתם, איזה? זה נראה לך 10, זה 7.5. זה מכונית, מה זה? אותו דבר? ביי ביי. 1 מ-10. כמה אתה שם? 1 מ-10. אני אעשה 2. וואו. זה יפה. מדבקות, אתה לא מבין. 10 תסתכלו. מתוך 10. גם אני. 10 מתוך 10. וואו. נורמלי, אני יכול עכשיו לפרוט לשם. נכון. נורמלי, לא נורמלי. אני שם 6. מה זה המכונית הזאת? לא, אני זה לא... וואו, תסתכלו איזה מכונית. זה נותן לו 8. לזה אני נותן 10. מה יש 10? תסתכלו על המכונית הזאת, היא קצת לא יפה אני חושב. אני שם לה 6.5. בדיוק כמו שאני. נו מה זה, אני שונא מכוניות מיני. 3.5? וואי, זה אני... גם 3, ואני מקקי. נותן לזה... 9.5 הוא נותן ואני 10 מתוך 10. לא יפה. תפיל. קצת מלוכלכת המכונית. אני נותן לזה 1 מתוך 10. גני. לא, זה נורמלי. אתה- אני אהבתי את זה. זה מגנט. 6. מגנט. זה 5. זה מכונית כמעט אחרונה. זה... אני נותן לה 2, מה זה? למה? אני לא אוהב מיני. אני זורם איתך. לא, 2.5. 2.5. אנחנו נעשה את המכונית הזאת? כן, נכון, היא ב... 2. לא, אני אומר 10 מתוך 10. תסתכל איזה יפה היא. זה... התכוונת לזה או זה? תסתכל, יש פה דינוזאורים. זה 10 וזה... גם אני נותן לזה 10. אני 8. לא את המכונית הזאת, המכונית הזאת. כן, 10 וגם... אבל זה ביחד. אז זה נתתי 2. כמה אתה נותן לזה? גם 2. זה נתנתי 3.5. כמו אני. וואו, מה זה? אבל היא קצת מלוכלכת, אבל... 4. אני נותן 6.5. 4, קקי, מה זה? 6. איזה 6? 4 בכלל. כן, זה 4. הוא אמר 4.
מה זה אבל? איך הוא חוני גם? מה זה עולה הוא? תסתכל. תגיד, הוא יכול להחנות פה והוא נכון. נותן לו 0. אני נותן לו. גם 0. מה אני אתן? 4. אני נותן 5.5. אני נותן האחרונה, בוא ניקח את זה מלא, כי זה מכונית האחרונה. 10. אני נותן, כן, 10. נו, אנחנו היום מסיימים. תגיד ביי ביי. ביי לכולם. את זה, מכונית הזה. תחת הזה. 0 מתוך 0. 0 מתוך 0. ביי!